הבוקר בכניסה לאוניברסיטת חיפה הפגינו הסטודנטים בעקבות ביטול ההשעיה של 8 סטודנטים שנטען כי הביעו תמיכה והזדהות עם מעשה חמאס. איתנו אלעד אסיס, יושב ראש אגודת הסטודנטים באוניברסיטת חיפה. שלום אלעד. שלום איילה. אז הלכתם להפגין נגד האוניברסיטה שלכם? כן, זה נכון. בעצם 8 סטודנטים שבחרו להביע תמיכה במעשה הזוועות שהחלו בשביעי באוקטובר, החלטת ההנהלה בעצם להשיב אותם לכותלי האוניברסיטה, למתקני האוניברסיטה, ובעצם להעביר את ההליך המשמעתי שהם החלו להליך גישורי. מה הם אמרו, אותם סטודנטים שתמכו בחמאס? מה הם עשו? כל אחד בעצם מהסטודנטים פעל באופן עצמאי, לא, הם לא פעלו כקבוצה, כמובן, אבל אני כן אתן דוגמה קטנה מאחד הדברים שנחשפנו אליהם. בעצם אחת הסטודנטיות שלומדת באוניברסיטת חיפה פרסמה ממש תמונה של רכב צהלי שנמצא ממש בתוך עזה בשביעי באוקטובר, כשהוא ככה באמת מלא לוחמי נוח'בה ועזתים למיניהם כשהם מריעים, והיא פרסמה את התמונה הזאת ורשמה בוקר נפלא ממש בשביעי באוקטובר. וכשאותה סטודנטית בעצם עלתה לוועדת המשמעת והתבקשה ככה להציג הסבר לאותו דבר, אז היא טענה שזה היה בציניות, שהיא לא התכוונה לבוקר נפלא, היא התכוונה לבוקר רע, לצורך העניין. כן, בסדר, ברור שהיא הבינה את האירוע בדיעבד. יש מתיחות באוניברסיטה? קודם כל, מה הנהלת האוניברסיטה אומרת? זה לא פעם ראשונה שיש עניינים עם אוניברסיטת חיפה, ואחר כך הם נותנים תגובה, והמרצה הזו והמרצה הזה. זה לא פעם ראשונה שיש איתם עניינים. כאילו, פלנטה אחרת, מה קורה שם? נכון, אז באמת דווקא יאמר לזכותה של אוניברסיטת חיפה, היא החלה בעצם, היא הייתה חלוצה לכל הדבר הזה של השעיית סטודנטים שמביאים תמיכה בטרור, ובעצם כל שאר המוסדות הלכו אחרי אוניברסיטת חיפה, אבל לצערי האוניברסיטה חזרה בה, היא הסכימה בעצם להחזיר את אותם סטודנטים, וכשאנחנו מציבים את הדברים האלה מולה ומסבירים על המתיחות ועל הסכנה שתמונה בהחזרת סטודנטים תומכי טרור לספסל הלימודים, לצד סטודנטים שהמשפחות שלהם מפונות, בני המשפחות שלהם נרצחו, נטבחו, נאנסו, נחטפו, מנותקי קשר, נמצאים בעזה. מילואים ניקים שחוזרים. לגמרי. אז האוניברסיטה בעצם טוענת. מי השפיע מאחורי הקלעים? מי השפיע? זה ברור שמישהו משך שם מאחורי הקלעים. כל הכיבוס מילים שזה הסכם גישור, מה זה הסכם המון פה? הסכם גישור, מה זה גירושים? הסכם, נכון, נכון. זה אירוע מדמם בחברה הישראלית, או שאתה מתייחס אליו כך. או אחרת, תגיד באומץ, איך אני מתייחס אליו? אני לא מגנה את זה, אני מסכים עם זה. תגיד את זה, נדע שזו העמדה שלך. הסכם גישור, זה נשמע כמו משהו לא רציני לפתור את העניין הזה. כן. נכון, וצר לי שהאוניברסיטה נתנה את הסכמתה להמיר את ההליך המשמעתי בהליך גישור, וזו בדיוק הסיבה שהיום עמדנו והפגנו וקראנו חזרה להנהלת אוניברסיטה לחזור בה מההסכמה הזו. אנחנו קוראים להשעות את אותם הסטודנטים מאוניברסיטת חיפה, אין להם מקום באקדמיה, אין להם מקום בספסל הלימודים שלנו. הסטודנטים האלה צריכים להיענש ולהיענש בחומרה. אותה התנהגות של אותה קבוצת סטודנטים, אמנם הם קבוצה קטנה. טוב מאוד, אבל, טוב אבל, מאוד. נכון, שזה קבוצה נכון, קטנה ולא התנהגות, קבוצה גדולה. התנהגות של קבוצה קטנה כזו יכולה בעצם לייצר מתיחות מאוד מאוד גדולה ויש בקמפוס. ויש מתיחות בקמפוס? המתיחות תמיד קיימת, אבל מה שאני כן יכול להגיד זה שבאוניברסיטת חיפה למדו לחיות ביחד, אנחנו לומדים ביחד, אנחנו יודעים לדבר את הדברים, ומה שקורה עכשיו זה בעצם שהמתיחות הזאת היא הולכת וגדלה, אנחנו בעצם מתחילים איזשהו כדור שלג, ואנחנו התרענו היום בפני הנהלת האוניברסיטה, שזה כדור שלג שאי אפשר יהיה לעצור אותו, אנחנו לא רוצים להיות שם, וחשוב לי להגיד דבר אחד, היום אנחנו עמדנו והפגענו, ביחד כולם, יהודים וערבים, מקסים. כולנו הפגענו ואמרנו אמירה אחת. מדהים. אין מקום לתומכי טרור מכל סוג שהוא. אין מקום. זה האמירה הכי חשובה. יפה מאוד. זה ממש, ממש מקסים. תודה רבה לך, אלה. אנחנו לא נוהגים להתערב ברעיונות, כן. במחילה, כן? אבל כן. אני רוצה להשיא לו עצה. אני מקווה שהוא שומע אותנו בחיפה. כן, לאוניברסיטת חיפה יש תורמים ועמותת ידידים. Follow the money. כאשר הם רוצים להיאבק, שהם רוצים להיאבק, אני מכיר את התורמים, חלקם. כן.
כמו שעשו, אתה אומר, באוניברסיטאות בפנסילבניה. שהתורם היהודי יעמוד מול הסטודנט הזה, והסטודנט הזה יאמר לו, תראה למי אתה תורם, ואנחנו נפרסם את שמות התורמים, אז אתם תראו שם שינוי מהותי. אלעד, שמעת את ההצעה של גל? שמעתי, שמעתי, ואנחנו באמת נוקטים גם במישורים האלה, כמובן. יפה. טוב, תודה רבה לך. אגב, רגע, שנייה, גיא רוצה... אני ב-2008 השירות שלחתי ללמוד תואר שני באוניברסיטת חיפה, ונקלטתי ליום בחירות, איילה. אוקיי. וביום הבחירות הזה, האוניברסיטה נצבעה בירוק. בחמאס? כן, בירוק, שזה הצבעים של... הם לא קוראים לזה כמון חמאס, אבל האחים המוסלמים... ואני אומר לך, אנחנו... האחים המוסלמים זה חמאס. נכון, אבל... יש הרבה אחים מוסלמים. הם כמובן לא הציגו את עצמם כחמאס, אבל כולנו מבינים מה זה האחים המוסלמים ומה זה החמאס, ומי זה אותם סטודנטים שתומכים באחים המוסלמים או תומכים בחמאס, ואני אומר לך, המחזה היה יותר ממטריד. אז בחרת בהם? אקדח שמופיע במערכה הראשונה. זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. זה היה מטריד. זה הזכיר לי מראות. מה למדת בתואר שני? מדעי המדינה. וזה הזכיר לי מראות שראינו בביר זט. המראות האלה באוניברסיטת חיפה. טוב להגיד, אף פעם שמנו את זה מתחת לשטיח. נכון. הכל היה מתחת לשטיח. העס לפרסם על איזה עמותה תחנות, אך בסוף מתברר שהכספים עברו לעזה, לחמאס. יש, אנחנו רואים את זה גם באוניברסיטה, גם במקרה הזה, גם באוניברסיטאות בחול. יש איזה טשטוש מוחלט בין תמיכה בנושא הפלסטיני לתמיכה בחמאס. פעם הייתה סוג של הפרדה, פה אנחנו רואים מין איזה, זהו, אם אתה תומך פלסטיני, אז אתה תומך בחמאס. מה זה הדבר הזה? כלומר, אנחנו צריכים גם לעמוד על כך שיש פה הפרדה מוחלטת. יכולים לאהוב או לא לאהוב אם אתה תומך בסוגיה הפלסטינית. אתה לא יכול בשום מקרה לתמוך בחמאס. תקשיב. בטרור. ויש פה טשטוש מוחלט. אבל המציאות היא קצת יותר מורכבת, ירדן, בכל הכבוד. היום את מסתכלת על הרשות הפלסטינית, ביהודה ושומרון, אז יש שם חלק גדול חמאסי. אז איך תדע מה אנשים ילכו עם סרט? לא תמיד הם שמים את הסרט הירוק. אז זה מציאות מורכבת. צריך לזכור שהאירועים האלה... 80% ביהודה ושומרון. נכון. תומכים בחמאס. כן. לזכור שהאירועים האלה בכלל של התנגשויות על תפיסה אידיאולוגית בין פלסטינאים לסטודנטים ישראלים. גם בבן גוריון, להזכיר לכולנו עם הדגלים הישראלים, כן להיכנס ולא להיכנס. גם בתל אביב היו מוטים. זה בכלל שערוריה. כן, כן. אסור היה לנו לעמוד לסדר היום. לכן אני אומר, לכן אני בא ואני אומר, באירוע הזה ספציפית, תראו, משטרת ישראל, וכולם יודעים פה, המפכ"ל הנחה, כל מי שבהסתה נפתח לו כתב אישום, לא ברור לי למה הסטודנטים האלה בכלל, בכלל מעססים להגיע לכלל גישור, האירוע הזה, כל הסטודנטים האלה צריכים קודם כל לקבל כתב אישום, להיחקר על ידי המשטרה. מה זה גישור במקרה כזה? זה נשמע? לא יודע, אין לי מושג מה זה גישור, אני לא יודע מה... זה פשוט נשמע... קומבינה ש... הקימו ועדה, הקימו ועדה לדחות את האירוע. בוא נסביר קודם כל מה זה גישור. אנחנו יודעים מה זה גישור. לא, למה זה... אנחנו לא באמת רוצים... הוא קיים גם במשפט הפלילי. זה לא אומר שהם הולכים הביתה. זה אומר שמנסים אולי להגיע להבנה. יש לי שתי הערות. אמרת מקודם, מילואימניקים חוזרים. אני רוצה לדבר דווקא על זה שהמילואימניקים לא חוזרים. יש מילואימניקים שעוד לא חזרו לספסל הלימודים. ברור, ברור. ואולי תומכי טרור חוזרים. זה הערה מצד אחד. מצד שני, אוניברסיטת חיפה כנראה עמדה בפני סיטואציה שהיא אמרה, אימו עליה בפנייה להרכאות, ואז היא כבלוק החזירה את כולם, ואני חושב שהיה צריך להתייחס כל מקרה לגופו. אם אתה באמת רשמת איזה משהו בפייסבוק, ורוצים למתחדים נשמעתי, אבל זה מה שנקרא אפור, אז אולי יחזיר אותך. ואם אתה נמצא בגוון השחור, אנחנו באמת לא מכירים את המקרים, זה מוזר שהם נתנו לכולם דין אחד. תשאה את מי שצריך, ותחזיר בתנאים אחרים, טוב. ואל תחזיר את כולם כבלוק. אז עוד דיון מורכב.